ספר בראשית, פרק י"ח, אנחנו נמשיך עם פסוקים 17 עד 22, י"ז עד כ"ב. לאחר הברכה ששמענו על הולדת בן לאברהם ולשרה, אברהם יוצא ללוות את המלאכים. ועכשיו שימו לב מה חושב אלוהים על האירועים שיבואו בהמשך. ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה? אלוהים מחליט שהוא לא שומר סודות מאברהם לגבי תוכנית שעומדת, והתוכנית היא לגבי סדום, נשמע עליה בהמשך. אבל קודם כל אלוהים מחליט לספר לאברהם ולרמוז לו על איזושהי תוכנית כלפי סדום. ולמה הוא מספר את זה לאברהם? פסוק 18, אברהם היה לגוי גדול, עצום, ונברחו בו כל גויי הארץ. הרי אברהם הוא אישיות אוניברסלית, הוא יהיה, ממנו יצא עם גדול, גוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גויי הארץ. הרי מזרע אברהם יצא עם שכל משפחות האדמה, כל העמים התברכו בזרע אברהם. אני אלוהים יודע, אנחנו פסוק 19, אני יודע למען אשר יצווה את בניו, ואותו אברהם יצווה את בניו ואת זרעו אחר כך, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט. כלומר לאברהם יש ייעוד, לזרע אברהם יש ייעוד עולמי, אוניברסלי. העם, הזרע שיצא מאברהם, יצטרכו, הם ישמרו את דרך אדוני, יצטרכו לשמור את דרך אדוני, והייעוד שלהם הוא צדקה ומשפט. שימו לב, צדק, משפט, מוסר, זה הייעוד של עם ישראל, זרע אברהם לעתיד לבוא. וההמשך כאן, למען אבי אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. אברהם יזכה להיענות לברכה האלוהית, שיצא ממנו זרע שרודף צדק, משפט ומוסר. ואז אומר אלוהים לאברהם, פסוק 20, ויאמר אדוני, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כבדה מאוד. אומר אלוהים לאברהם שהוא שומע על סדום ועמורה, שיש שם חטא נורא והיום, חטאתם כבדה, איזה חטא כבד מאוד שם בסדום ועמורה. ואז אומר אלוהים, ארדנה ואראה הכצעקתה. כלומר אני אלוהים ארד לראות, האם אמנם כך הדבר? עכשיו כמובן שיש פה קושי תיאולוגי, דתי, אלוהים צריך לרדת לראות, הרי הוא יודע הכל, הוא כל יכול. הפרשנים אומרים שיש שם מעין דוגמה לשופטים, תתקרבו לאירוע, תתמסרו, אבל גם יש אפשרות אחרת, דיברה תורה בלשון בני אדם. חכמינו אומרים שבעצם זה כביכול לרדת, אלוהים לא צריך לרדת, אבל זוהי לשון שבני אדם מבינים, והתורה מדברת בלשון שבני אדם, כי הם לא מבינים איזה תהליך עובר על אלוהים. נחזור, פסוק 21, ארדנה ואראה הכצעקתה. כלומר אני ארד לראות האם כמו שאני שומע חטא של סדום ועמורה הוא כל כך נורא. קלה ואם לא ידע, אם הם עשו כזה חטא היום ונורא, אני אחלה אותם, קלה, אני אחסל אותם. ואם לא, שידע מה קורה שם. ויפנו משם האנשים וילכו סדומה, ואברהם עודנו לפני אדוני. פסוק 22. האנשים נפרדים מאברהם, הם הולכים לכיוון סדום. עכשיו שימו לב, אברהם עודנו עומד לפני אדוני, לפנינו תיקון סופרים. תיקון סופרים זהו מצב שסופרים לפני שחתמו את התנ"ך, שינו מקומות מסוימים שיש בהם פגיעה באל. המקור היה כך, אדוני עודנו עומד לפני אברהם, אבל מאחר שיכולה להיות פה פגיעה בכבוד האל, שאדוני עומד לפני אברהם, שינו הסופרים וכתבו אברהם עודנו עומד לפני אדוני.